הסדנה שורדים בגובה למעשה תהליך, מסע, שאנחנו עוברים ביחד עם המשתתפים, ביחד עם הנערים. במהלך הסדנה, בעצם במהלך כל היום, אפשר לראות איך הילדים נפגשים במתקנים מאוד גבוהים של עד 18 מטר, מגיעים עם חששות מסוימים. שב רגע, שב שם, שם, שב. הצוות שלנו, צוות מסע ומתן, תמיד נמצא שם בשביל לכוון, בשביל לעודד. אתה מלך. כל הכבוד, בן אדם. להיות עבור הילדים וביחד איתם לבנות את הדרך שהכי מתאימה אליהם. תעודד אותה, תעזור לה. טוב! לאחר מספר מפגשים בסדנה, אפשר בעצם לראות איך נוצר עידוד, איך נהיית אחריות משותפת, אחריות הדדית, אחד לשני, כל אחד לבין עצמו. ובעצם לומדים ממתקן למתקן להציב לעצמם יעדים. גם יעדים פה במתקן שלאן אני בעצם רוצה להגיע, ומשם גם להקביל את זה לחיים האמיתיים, שזה בעצם המטרה. לתקשורת עם החברים שלהם, לתקשורת עם המשפחה שלהם, ליחסים שלהם לבין עצמם, ללימודים. אני רוצה להגיד מספר מילים לגבי הפעילות שחווינו היום, שהיא בעצם המשך לרצף תהליכי שהחבר'ה חוו עם צוות מסע ומתן. בתחילת התהליך הייתי סקפטי לגבי כמה משמעותי הוא יכול להיות עבור הנערים שלנו, כמה הוא באמת יכול לתרום. היום כשראיתי את החבר'ה למתקני גובה, תומכים אחד בשני, מחזקים אחד את השני, עובדים בעבודת צוות. היה פה דחיית סיפוקים מדהימה, אני לא ראיתי את החבר'ה שלי פרק זמן כל כך ארוך, לא מעשנים, לא מדברים בטלפון, הם גם לא באו לדרוש או התחננו או ביקשו, זה פשוט עבר בצורה חלקה, זה אומר שהם היו כל כולם בתוך התהליך, בתוך הפעילויות, בצורה מופלאה. כשהגעתי לפה אז הייתי בתחושה של כזה, לא כל כך האמנתי, אמרתי בסדר, אומרים שעושים שינוי, אמרתי לעצמי שאני אתן הזדמנות, ואין מה להגיד באמת, תחושה של שיתוף פעולה, ללמוד לסמוך אחד על השני. לוותר, לדעת להקשיב לכולם. אין מה להגיד, באמת. חוויה. שפו לצוות מסע ומתן, למדריכים. הם עשו פה לדעתי עבודה מדהימה. קודם כל אני ראיתי את הנערים שלי בצורה אחרת לגמרי, ממה שאני מכיר, ממה שזכור לי אי פעם מפעילות כלשהי. אני אמליץ על הפעילות הזאת, אין ספק בחום. מסע ומתן מאמינה שעל ידי הכוונה נכונה, כל אתגר וקושי זו הזדמנות ללמידה וצמיחה.